היי, אמא, איך ידעת שאני חולה? כן, הוא פה לידי. כך, סבתא רוצה אותך. היי, סבתוש. שנינו חולים. שפעת. מה שבטוח הוא שהשפעת שלו היא ממש לא השפעת שלי. תסיים את זה טוב, מאמי? מאמי, תסיים את זה טוב. בסדר, משפחה. תודה שאמא לא מודדת לי בפה. אבא, תביא לי לשתות. אבא, תכסה אותי. אבא, תכין לי אוכל. אבא, קר לי. חם לי. נו, אבא. מתוק, אתה יכול להעביר לי טישו בבקשה? אבא, אני חולה. אני כל כך מחסן אותו בשנה הבאה. ילדים זה שמחה. שפעת? לא. גשו עוד היום לסניף הקרוב עליכם וחסנו את הילדים ואת עצמכם ללא עלות וללא צורך בקביעת תור. לאומית, לנו זה אכפת.